אני רוצה לספר לכם סיפור מעניין שמביא התלמוד במסכת שבת דף למדעת. הסיפור הוא על הלל הזקן, תן הקדוש שידע לשלוט בעצמו כל כך, שאפילו כשהרגיזו אותו בצורה הכי מעצבנת בעולם, נשאר רגוע ושלם. אני הייתי מצליח לעצבן אותו. לא, אתה לא. אני כן. אתה לא. אני כן. אתה לא. בוא נתערב. בוא נתערב, אתה יודע מה? מי שמנצח חייב לשני 400 מסטיקים. ביום שישי אחד, ממש לפני שבת, כשכולם בלחץ לסיים את ההכנות לשבת, הלל הזקן היה במקלחת. פתאום הופיע האיש המעצבן והתחיל לצעוק מחוץ לביתו של הלל. מי כאן הלל? מי כאן הלל? כן, בני. ומה אפשר לעזור לך? רציתי לדעת למה המורה לגיאוגרפיה עושה בוחן פתע כל יום שלישי. שאלה גדולה וחכמה שאלת, בני. המורה לגיאוגרפיה רוצה שביום ראשון ושני תלמדו טוב את החומר, וככה תהיו מוכנים למבחן. ואחרי המבחן יהיה לכם את יום רביעי וחמישי, כדי להסיק מסקנות ולהבין במה צדקתם. ובמה טעיתם? הבנתי. שבת שלום. מי כאן הלל? מי כאן הלל? כן, בני. האם אפשר להכין מהירח טוסט? ולמה שיהיה אפשר להכין ממנו טוסט? כי הוא צהוב. ואם מסתכלים עליו בטלסקופ, יש לו חורים. אז הוא בעצם עשוי מגבינה צהובה. שאלה גדולה וחכמה שאלת, בני. מהירח אי אפשר להכין טוסט, מכיוון שהוא לא עשוי מגבינה. הוא עשוי בעיקר מברזל וסלעים. הירח צהוב לפעמים מכיוון שקרני האור שהוא שולח אלינו עוברות דרך האטמוספירה של כדור הארץ ומקבלות גוון צהוב. מי כאן הלל? מי כאן הלל? או... שוב, בני היקר, במה אוכל לעזור לך? פולקה. חשבת פעם למה קוראים לך פולקה? איזו שאלה נפלאה, אסי. אני, פולקה בן הודו לצלחת, נצר למשפחת הפסיונים. טוב, בסדר, הבנתי. רגע, אסי, בני היקר, עוד לא סיימתי. אבותיי התעופפו לפה ממקסיקו בשנת שישליק לבריאת העולם. אתה ממש מעצבן. למה מעצבן, בני היקר? בגלל שבגללך הפסדתי בהתערבות לחבר. צר לי, ליבי עליך דווי. ככה היה הלל הזקן. הוא הצליח לשמור על עצמו מהכעס ולהישאר רגוע בכל מצב. אתה יודע, פולקה? אתה לא כזה רגוע כמו הלל הזקן. אסי, אתה יודע טוב מאוד שאני תמיד שרוי בהרמוניה נצחית. באמת, פולקה? כן, באמת. בוא נתערב שאני מצליח להצבן אותך תוך 5 דקות. בבקשה, קדימה. לא כדאי. השליטה בכעס שייכת לקבוצה של התנהגויות שיש להן שם בשפה העברית. איך קוראים לה? את התשובה תמצאו בתלמוד הישראלי, מסכת שבת, דף למד א', עמוד 63. בהצלחה... טוב, די כבר! נו מה, אתה לא רואה שאני באמצע שלווה פנימית? הצלחתי! אתה חייב לי 400 מסטיקים! לא חייב לך 400 מסטיקים!